שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על המצב הזה שאנשים שמים את המטרה לצאת מתחושת הניתוק כהדבר האידיאלי מבחינתם. שכשאני שואלת אותם, אוקיי, מה הדבר שאתה הכי רוצה או רוצה עכשיו בחיים שלך או שלך? והתשובה היא, רק לצאת מהניתוק. זה הדבר שהם מתמקדים בו יום וליל. זה הדבר שהם שמים עליו את הדגש, יושבים ומחכים לצאת מהניתוק. וכשאני אצא מהניתוק, אז אני אגשים את עצמי, אז אני אעשה, אז נראה. קודם כל, הדבר החשוב לי, לצאת מהניתוק. זו מטרת העל שלהם בחיים. זו טעות חמורה. ואני אסביר על זה בסרטון הזה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. הרבה פעמים אנשים שנכנסים למצב של דיסוציאציה, של דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, שמים לעצמם כמטרה עיקרית לצאת מהתחושה של הניתוק. זו המטרה שלהם. לפעמים הם אפילו עוצרים את החיים שלהם ושמים את המטרה הזו כמטרה עליונה, מטרת העל שלהם, וברגע שהם יצאו מהניתוק, רק אז הם ימשיכו בחיים שלהם, רק אז הם יגשימו את עצמם, רק אז הם יעשו. זו טעות איומה, כי מה שהם עושים, הם הופכים את הניתוק להיות מרכז החיים שלהם. וברגע שהניתוק הופך להיות מרכז החיים שלהם, יהיה קשה להם לשחרר את זה. צריך להבין שמי שחווה תחושה של ניתוק לאורך זמן, הוא לא יקום בוקר אחד וזהו, זה נעלם לגמרי, אלא זה תהליך הדרגתי. בנוסף, גם אם הוא יקום יום אחד וזה ייעלם לגמרי, בגלל שהוא שם את זה כמרכז חייו, הוא יחשוב על זה שנייה אחרי. ואז הוא יתחיל לבדוק את עצמו, ואז הוא יתחיל להכניס את עצמו ללחץ ולסטרס, וגם ברגע שאנחנו שמים את הניתוק כמרכז החיים שלנו, את הדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה כמרכז החיים שלנו, ואנחנו רק מחכים לצאת מזה, אז התחושה הזו של הניתוק של הדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה הופכת להיות דבר מאוד מפחיד ומסוכן. וברגע שאנחנו חושבים על דבר מסוכן, אז זה מפעיל את המנגנון של הסכנה בראש שלנו, המנגנון ההישרדותי, שמתוכו מגיע המצב הזה של הדיסוציאציה, של דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ולכן, כשאנחנו כל היום חושבים על הדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, על המצב הדיסוציאטיבי, אנחנו גם משאירים אותו כחלק מהחיים שלנו. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לשים לעצמנו מטרות אחרות ולהיות בעיסוק מתוך מטרה אחרת. אמרתי כמה פעמים שלהיות בעיסוק זה דבר מאוד חשוב. אממה, מי שהולך להיות בעיסוק כדי לברוח מהמחשבות על הדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, כדי לברוח מהמחשבות, אז הוא ירגיש עדיין את הדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. זה עדיין יישאר חלק מהחיים שלו, כי זה כל הזמן נוכח. כי הוא שם את זה במטרות שלו, בשאיפות שלו, בסיבות למה הוא לא עושה. זה כל הזמן נוכח בכל דבר שהוא עושה. הדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה הופך להיות חלק מאוד גדול מהחיים שלו. ואז קשה להשתחרר מזה. במקום זה, מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים להתעסק בדברים שעושים לנו טוב, בדברים שאנחנו אוהבים לעשות, שזה משחרר לנו דופמין, שזה סם האושר, עושה אותנו שמחים. אנחנו רוצים להתעסק בדברים האלה. גם אם אנחנו מרגישים שאין לנו את המוטיבציה, אין לנו את החשק, אין לנו את הרצון, זה לא כמו פעם, אנחנו מנותקים. זה בסדר. להתחיל, להזכיר לעצמנו למה, ואז זה יחזיר לנו את המוטיבציה ואת הרצון לחזור ולעשות דברים. אתם צריכים להבין שברגע שאתם הופכים את התחושה הזאת של הדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה למרכז החיים שלכם, יהיה לכם מאוד קשה להשתחרר מזה. לא סתם אנשים שיצאו מזה ונמצאים בקבוצות הפייסבוק, תמיד כותבים, תפסיקו לחשוב על זה. תקבלו את זה כחלק מהחיים שלכם ותמשיכו הלאה. ואתם תראו איך זה נעלם. זה לא סתם. זה בגלל שברגע שאתם הופכים את זה לבעיה מרכזית בחיים שלכם, אתם כל היום בהתעסקות עם הבעיה הזו. וקשה, אפילו זה לא קשה, זה בלתי אפשרי, לדמיין את הפתרון.
איך מדמיינים יציאה מדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה? אי אפשר. אז אנחנו כל היום מתעסקים רק בבעיה. ואנחנו הופכים אותה להרבה יותר נוכחת בחיים שלנו, להרבה יותר גרועה, הרבה יותר טראומטית. אנחנו עוצרים את החיים שלנו ושמים את זה כמרכז. ואז אנחנו כל היום רק נתעסק בזה. אנחנו נבדוק את עצמנו יותר, אנחנו נחשוב על זה יותר, כי אנחנו בעצם מחכים לחיות את החיים שלנו ברגע שהתחושה הזאת תיעלם. וזה לא נכון. זה יפגע בנו בעיקר בהמשך ומההתחלה. מי שיצליח לשחרר את זה מהמחשבות שלו, ולחיות את החיים עדיין כמו שהם, בלי להתעסק בדבר הזה, הצליח לצאת מזה הרבה יותר מהר. עדיין אני ממליצה, גם אם הצלחתם לצאת מזה לבד, לגשת לטפל, כי מה שקורה יש עדיין טריגרים, והטריגרים הם כמו מוקשים. מוקש תחת לאדמה. וברגע שאתם תדרכו על המוקש, זה יתפוצץ. ואז מה שקורה ברגע שזה חוזר בפעם השנייה, זה בדרך כלל חוזר בצורה חזקה יותר ועוצמתית יותר והרבה יותר לא נעימה. לכן, גם הצלחתם לצאת מזה בעצמכם, אני תמיד אומרת, קשו לטיפול כדי להוציא את המוקשים. בואו ננקה. אתם במצב הרבה יותר טוב, זה מעולה, חזרתם לעצמכם, בואו רק נסיים את כל הדברים. אני מקווה שזה ענה לכם על השאלה, אני מקווה שאתם תצליחו באמת להפסיק לשים את זה כמרכז חייכם. אם אתם לא מצליחים להפסיק לשים את זה כמרכז חייכם, אז מה שאני ממליצה לעשות זה לשים משהו אחר כמרכז חייכם, משהו אחר שמעניין אתכם, שמרגש אתכם, שאתם רוצים מטרות אחרות לשים אותם כמרכז חייכם, להתמיד בהם, להיות עליהם, להיכנס למסגרות שמחייבות אתכם סביב זה, ממש לחייב את עצמכם למטרה הזו. ואם אתם לא מצליחים לעשות את זה, אז כמובן בשביל זה יש מטפלים, מאמנים. זה חלק מהתהליך שעושים בתהליך טיפול טוב ומתאים. בעצם רוצים לשחרר את המחשבות ואת הפחדים מזה. אני מקווה שהסרטון הזה ענה לכם על שאלה. אם יש לכם שאלות נוספות, תכתבו לי אותם כאן בתגובות. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק כדי שהוא יוכל לעזור לעוד אנשים. וכמובן, אם אתם עדיין לא עוקבים, אז לחצו עכשיו יירשם כמנוי. וכל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!